שלום לכם, תודה שהצטרפתם אליי. יש לנו היום שאלה ממבחן מיצב, שאלה בהנדסה, והנושא הוא צלעות וזוויות. אז השאלה אומרת ככה, א', המצולש שבשרטוט הוא משולש, מרובע, מחומש או משושה. אז אם זה היה משולש, כמה צלעות היו? 3. נכון? אם זה היה מרובע, כמה צלעות? נכון? 4 צלעות. אם זה היה מחומש, 5 צלעות. ואם זה היה משושה, 6 צלעות. בבית, מבקשים מאיתנו להסביר כיצד ידעתם את התשובה לסעיף א', אז בדיוק אנחנו עונים על זה. אנחנו נמנה את מספר הצלעות. אז בוא, הווה נמנה. צלע אחת, שנייה, שלישית, רביעית וחמישית. אז הוא יהיה מחומש. אנחנו מנינו את מספר הצלעות. השאלה הבאה אומרת ככה. השאלה הבאה אומרת ככה. ג' השלימו את שמות הזוויות שבסרטוט שלמעלה. זווית חדה, זווית ישרה, זווית כהה או זווית שטוחה. אז כאן מראים לנו זווית מספר 1. הזווית הזאת, מה היא? היא זווית ישרה. כן? היא יוצרת 90 מעלות. שימו לב. אתם רואים? 90 מעלות. זאת זווית ישרה. זווית מספר 2. זווית מספר 2 היא זווית. מי שאמר כהה, צדק. למה? כי היא כבר עברה את ה-90 מעלות. אתם רואים? 90 מעלות היה כאן, אבל היא עברה את ה-90 מעלות, ולכן היא זווית כהה. זווית כהה היא זווית שגדולה מ-90 מעלות. וזווית שלישית, מה היא? אותו דבר, נכון? כי אם הזווית השלישית הייתה זווית ישרה, אז היא הייתה כזאת. אבל הקו הזה עבר כבר את ה-90 מעלות. אז זו גם זווית כהה וזווית 4. זווית מספר 4 היא זווית, מה אתם אומרים? מי שאמר חדה, צדק. יפה. ויש לנו שאלה נוספת ממבחן מיצב. כאן מבקשים מאיתנו, סמנו את הזווית הגדולה ביותר. בואו נראה. הזווית הזאת, מספר 4, היא זווית חדה. הזווית הזאת, מספר 3, היא זווית חדה. הזווית מספר 2 היא זווית ישרה. וזווית ראשונה, מספר 1, היא זווית חדה. אז מה אתם חושבים? מי הזווית הגדולה ביותר? מי שאמר זווית ישרה, צדק. כי ההגדרה של זווית חדה היא זווית שהיא קטנה מ-90 מעלות. יפה, אז אנחנו למדנו קצת על זוויות, זה שיעור שהוא בעצם ממבחן מיצב, אז הוא שיעור חזרה, ולהתראות בשיעור הבא.